אומר הזוהר הקדוש, עיקר מצוות הכנסת אורחים הוא בחג הסוכות. עיקר מצוות הכנסת אורחים דווקא בחג הסוכות יותר מכל החגים כולם. מה אנשים עושים? הולכים לבית מלון, הולכים לצימרים, הולכים לטייל. מפסידים את השפע הגדול הזה של חג הסוכות, שיש בו עניין גדול להכניס אורחים אליך לסוכה. אמר הקדוש ברוך הוא לאברהם, בזכות זה שאתה הבאת את המלאכים, אמרת להם ישענו תחת העץ, אני מזכה את בניך במצוות עשה סוכה. העצים של הסוכה, הצל של הסוכה זה צל האמונה, צילת דבמתה, כל השפע הזה אתה מקבל. בא החפץ חיים ואומר, אדם שמארח, מה הוא עושה? הוא מארח, מכניס מישהו לבית. אז האורח אוכל, שותה, יושן, אחרי זה הוא הולך, לא נשאר כאן. הוא אומר אותו דבר, המארח מפנים את המוסר הגדול הזה. בעל הבית מי זה? בורא עולם. בעל הבית מכניס אותך, אתה אורח בעולם הזה, שתבין. אתה אוכל ממנו, אתה שותה ממנו, אתה נהנה ממנו. אבל בעל הבית לא ישאיר אותך פה לנצח. זה מה שמרוויח אדם שהוא מארח אורחים, הוא מבין את המוסר הגדול הזה של הזמניות. אנחנו לא פה לנצח. אבל עיקר העיקרים זה השפע הגדול שמעבירים לנו 7 אושפזין עילאים. אישה רוצה ילדים, חפשת ילדים בנרות. אברהם אבינו הוא זה שיכול לתת לך את השפע, קיבל את יצחק. אנשים רוצים זיווג. מה זה יצחק? בכה דמעות על זה. יצא לסוח בשדה, קיבל את רבקה, קיבל זיווג. זה באשפוזין של יצחק. יותר מזה, יעקב, שר רוחניות. כמה אנשים רוצים, תן לי קצת. פארק העולם הזה מבלבל אותי, תן לי קצת רוחניות. זה בזכות יעקב אבינו שהיה שר התורה. אחרי זה משה רבנו, ישמח משה במנת חלקו. מי שרוצה שמחה, מי שרוצה שמחה, יש לך שמחה, יש לך הכל. זה באושפזין של משה רבנו. אהרון הכהן, כמה משמלים שלום בית, יועצים, פסיכולוגים, זה, רוצה שלום בית. אהרון הכהן, הוא בא להשפיע עליך שלום בית. שלום בין אדם לחברו, שלום בין איש לאשתו. אחרי אהרון הכהן מגיע שר הפרנסה, יוסף, משביר על כל ארץ מצרים. יוסף בא להעיר עליך את כל הפרנסה לכל השנה. לאחר מכן, השפיץ. מגיע דוד המלך. דוד המלך אומר לך דבר אחד, שכל אחד צריך. הוא בא להשפיע עלינו בסוכה, אמונה. דוד המלך זה מלכות. דרך אמונה בחרתי. בא להשפיע עלינו אמונה. מי לא רוצה את האמונה הזאת? אז איך אנשים יכולים, מה שווה לך ללכת לבית מלון, צימרים, לטייל בירדן, ולהפסיד את כל השפע הגדול הזה, של זיווג, של ילדים, של פרנסה, של רוחניות, של שמחה, של אמונה. אמונה שדוד המלך נותן לך. להכניס אורחים בחג, לא לאבד את המצווה היקרה הזאת.